נקרא לו יגאל, שיגאל את עם ישראל. אני רציתי לפנות לציבור בקריאה לא להפקיר את מאבקו של בעלי נגד הממסד. זה לא מאבקו האישי, זה מאבק של כולכם. יש אסירים טרוריסטים שרוצחים יהודים רק בגלל שהם יהודים. יש רוצחים, סתם רוצחים. יש פושעים, סתם פושעים, לא מתוך אידיאולוגיה. ויש את האסירים האידיאולוגיים שעשו את מעשיהם בגלל אידיאולוגיה שלהם. והגיע הזמן שיתחילו לדאוג לזכויות האדם של אסירים אידיאולוגיים אזרחי המדינה. התקשורת והממסד שמים אותו לא בגלל עצם ההתנגשות ברבין. והסיבה של השנאה הזאת מצד הממסד ומצד התקשורת היא במחשבה שהוא בעצם הרס את התוכניות שלהם. הם טוענים שוב ושוב שהוא עצר את תהליך אוסלו. נאבקתי שביתות רעב, עשיתי כל מה שניתן לפני, הרמתי יד. אני לא יכולתי, לא היה מנוח לנפשי, לא היה מנוח לחיי, אם הייתי יודע שהעם הזה ילך וידרדר. אמא, כמו שאני נכנסתי בבום, אני אצא בבום. אולמרט משחרר מחבלים. פרס משחרר את רוצחי הילד דני כץ. ובכנסת מדברים על שחרור מרואן ברגותי. אבל אם משחררים רוצחים, מדוע לא אותו?